שלום, כאן דניאל, אני בפרק ראשון של טורביס, איך שלא קוראים לזה. כן, זה משחק עם דם. מי שרגיש שלא יראה, לא מציע לו. אבל זה משחק שאפשר לעשות כל מה שאתה רוצה. לא כל מה שאתה רוצה, אבל כאילו מלא תרגילים. מה שאני אומר לכם. מה אני יודע לעשות? מה אני אגיד לכם? נגיד את התרגיל הזה. ככה, בין שתיים, למה זה לא עושה כלום? שתיים, שלוש, מה? לא, תן לי. חזור רגע. למה זה לא? הנה. הנה, אוקיי. טוב. שתיים זה כבר מה זה עומד לעשות. זה מה שאני אוהב במשחק. מה אנחנו זה עומד לעשות? אבל לפעמים זה לא יוצא טוב, אז זה בסוף לא קורה. מה שכן בא לי זה ללחוץ C על עצמי. C. חכו שנייה. לא, זה חכו. שנייה. חזרתי? אוקיי, בוא נחזור. מה יצא? אוקיי, ככה. רציתי ללחוץ C, לחצתי כבר, אוקיי. למה ללחוץ C? בשביל, אם לוחצים C אתה יכול לקפוץ. לא יכול לעשות, כאילו, תרגיל לקפיצה, מה לעשות? זה מה שאפשר לעשות, תרגיל לקפיצה. כאילו דווקא מאוד טוב, תרגיל לקפיצה הם טובים במשחק הזה. אבל הם קשים מאוד. בשבילי, כי אני כאילו רק מתחיל, אם אתם לא מתחילים, אז תהנו, ואחד זה יהיה קל, אבל בשבילי זה די קשה. אתם לא מתחילים, כאילו אתם כבר יודעים איך לשחק. אני מתחיל רק בזה. או כאילו שאני לא מכיר את המשחק לגמרי. אוי, בבקשה שאני אתפס. שיט, אוקיי, אני יכול דווקא לעשות איכשהו. יכול לעשות ככה. בוא נקפוץ אליו. רוצה לעשות בו תרגיל כזה מיוחד. טוב, בוא נראה. סתם לי כזה דווקא כאילו בבית סביב המשחק. כמו שאתם רואים זה התרגיל. למה אני לא יכול להראות לכם התרגיל שאני יודע. אין לי שום תרגיל שאני יודע. נכון. בום! זה כבר בועט כבר, בגלל זה אני חושב שזה זה. כי זה תרגיל בעיטה מאוד קלאסי. היה זה בקיצור תרגיל בעיטה. הוא לא טוב, הוא לא עד כדי כך טוב, הוא לא עד כדי כך כאילו עוזר לי. כי אחרי זה אני מתנגש ואני יכול ליפול, כי במולטיפלייר אתה אסור לך ליפול. אם אתה נופל על הרצפה, אתה מפסיד. אחרי זה אתה רואה לסוף הטור, וכמובן נחכה עד שננצח או לא ננצח, עד שאתה בסוף מגיע לתוכה. אז כמו שאתם רואים, דווקא הצלחתי דווקא להתאפס לעצמי כמו שאתם רואים, אבל בהתגלות שזה עכשיו פרי-פלייר זה לא עושה לי את זה שאם אני אפול אז אני אפסיד. אבל אם אתם רוצים משהו מאוד קשה, אני אגיד לכם, תחרצו על... לא על מולטיפלייר, למה עשיתי? אוקיי, על זה ועל זה, וזה ייתן לכם את ה... כן, זה לא מה שרציתי לעשות. כמו שאתם רואים זה, הוא עושה תראו. כבר נותן לו תרגיל של אחד המתחילים, לא מתחילים, הכי טובים. זה קשה. אז מי שכבר לא מתחיל, כבר יותר תרגילים טובים, תנסו אותו, פרקו אותו אם אתם רוצים. ועכשיו אני אנסה כל פעם גם לתפוס אותו אם אני רוצה. וואו! רואים במה אני מתכוון, הוא פשוט אקר. הוא פשוט עכשיו בעד בי ואומר עכשיו להפיל אותי, וזה עם נפילות. אז מה שאתה אומר, אוי יופי, תרגיל טוב, אוקיי, אני רק פעם אחת דווקא ניצחתי אותו. אבל זה דווקא לא רק פעם אחת, אבל זה מאוד קשה. מי שינסה את זה, אני בטוח שהוא יפסיד על הפעם הראשונה.
כי אני פשוט הפסדתי ראש, אתם רואים, כן, נפלתי, נוסח אדום, לא אדום, כאילו עושה לי גול אדום. זה מה שאתם, אוקיי, מה שאתם רואים, הוא בסוף תפסתי אותו, העיף אותי. חכו, כי אני יודע. יאללה, הכיוון, יאללה. מה היה לכם גם קצת המולטיפלייר? אוקיי, בוא נעשה קראפט. יאללה. קונקטד לא. שנייה, מולטיפלייר. יאללה. קראפט. זה עוד פעם זה קורה לי. לא, זה לא קרה כלום. למה זה לא נותן לי איזה חצי דבר? נראה שאני לא בזה. לא, עכשיו זה ייתן לי. יש לו בסדר. משהו לא הולך לו בסדר. פליי. ויאללה. קראפט עדיין לא נותן לי כלום. זה ללחוץ על כלום. לא לעזאזל קרה. אני אחזור עליכם בעוד אחד. אותי אין לי מושג מה קרה. אין לי מושג פשוט. אני לא עושה אבל שאני לא מחובר, אבל... טקוונדו עשיתי, יואו. זה תמיד דופן. יש איזשהו משהו שאני מאוד אוהב, אבל... עם חרבות. מה לעזור? איפה אני? איפה עבר? זה לא מה שרציתי, סתם. לא! יואו, משהו ממש נפסד בעכבר במשחק הזה. לא, אוי יופי, טוב, משהו טוב. בבקשה, לא, יש. ייי! טוב, מאוד. אפשר לעשות. שבחרתי זה... איפה אני? Stuff modes, enter the matrix. לפי בחרות. אוי, באמת. אוי! יש, הצלחתי לשים מודס. מוד, איזה עוד מה יש פה? בעצם משהו טוב. לא, גם לא הייתי כבר זה ביורגן. חכים, מאמה מיה. אוקיי, זה באמת מה שאני מחפש. אז בואו אני אחזור לכם דווקא שיבואו איתי אנשים, אז אני עזרתי, הנה מישהו הצטרף. לא, לא מספיק. קדימה, משהו טוב.
פשוט גרוע, גרוע. אני חתכתי אותו למוות. זה לא עוזר, אפילו עשיתי לו ככה, בסוף נפל לי משהו. לא, הכי נכון שחקתי בכלל, עוד מישהו שחקתי כלום. כאילו מעולם לא ראיתי בשטח, מה קורה לך? עוד פעם, יופי, לא, יש להגיע טוב, זה המולטיפלייר, זה הפרק לעולם, קצת מזה, קצת מזה וקצת מזה. תנו לייק ותנו סאב ויאללה ביי.